אתה באמת רוצה לדעת? כן. לא יעבוד. אני מאוד הייתי שמח אם זה היה קורה, אבל לדעתי זה... אם הם באמת ירצו שלום, אנחנו נוכל להגיע לשלום. אני לא חושב שאפשר. פלסטינים צריכים קצת יותר תרבותיות. הם לא רוצים לדבר איתנו. הם לא מכירים בנו, אנחנו לא נגיע להסדר איתם לדעתי, וטוב שכך. לא דרך חמאס, כי בארגון טרור אי אפשר לנהל משא ומתן. עם מי לעשות שלום שם? אם תלך תעשה שלום עם אבו מאזן. פעם שעברה שניסינו להגיע להם להסדר, זה לא עבד. אפשר בקלות להגיע להסדר מדיני עם הפלסטינאים, שצריך ששני הצדדים יסכימו עם זה. אז להתחיל לדבר, לראות מה הם רוצים, לראות איך אנחנו מוכנים להתפשר, ומשם כאילו אפשר. יש שטחים שכן צריכים להחזיר אותם. אני לא חושבת שצריך להחזיר כמו שטחים. יהודה ושומרון. צריכים קצת לפתוח את הראש. כי גם הם צודקים וגם אנחנו צודקים. יש שם רוב ערבי. זה לא נכון. ואני חושבת שבאמת צריכים להחזיר אותם. אני גרה בשטחים, אני יודעת איך זה. אני לא אומרת שצריך להחזיר את אריאל. עם זמן ומאמץ, אז הכל אפשר.